שלום. אנחנו מגיעים למאמר השני. המאמר השני מדבר על ריבונו של עולם, שזה בעצם מה שרצה לדעת מלך הכוזר. אבל אי אפשר להיכנס לטרקלין בלי לעבור בפרוסדור. והפרוסדור זה עם ישראל. מתוך עם ישראל מגיעים לריבונו של עולם. מתוך גילוי ריבונו של עולם בשכינה ששורה בעם ישראל, מגיעים לריבונו של עולם. כמובן, ריבונו של עולם לא תלוי בעם ישראל. וגם אם עם ישראל ייעלם, ריבונו של עולם לא ייעלם. ברוך השם זה לא יקרה. אבל אם, תיאורטית, הקדוש ברוך הוא מתגלה בעם ישראל, אבל הוא לא כפוף לעם ישראל, לא כפוף לשום דבר. אבל אנחנו מגיעים אל ריבונו של עולם דרך עם ישראל. אנחנו זה עם ישראל, ואנחנו זה גם כל המין האנושי. אז צעדנו במאמר א', צעידה ארוכה מאוד דרך עם ישראל. ועכשיו אנחנו מגיעים אל ריבונו של עולם. אחרי כן היה מעניין הכוזרי. חזרנו לסיפור של מלך כוזר, שכמובן זה סטרטגמה, תחבולה ספרותית. זה לא... מה שרשום פה זה לא מה שקרה 400 שנה לפני כן. מי יכול לזכור 400 שנה? אבל זה דרך ספרותית להסביר דברים עליונים. אחרי כן היה מעניין הכוזרי, מה שנזכר בדברי ימי כוזר, בספרי היסטוריה של הכוזרים. זה משל. מגלותו סוד חלומו לראש שריו. הוא גילה את החלום שלו, שראינו בהתחלת הספר, כוונותיך הרצויות ומעשיך אינם רצויים, וישנות החלום עוד פעם, עוד פעם, חלם אליו שיבקש המעשה הנרצה אצל האלוהים בהרי ורסן. מה המעשה שהאלוהים רוצה? כוונות רצויות, מעשיך לא רוצים. עוד הלכו המלך וראש השרים לחפש את האלוהים בהרי ורסן, שאני לא יודע איפה זה, ולחתם שניהם, המלך וראש שריו, אלה הרים השוממים על יד הים, ואיך פגעו בלילה במערה ההיא שהיו שופטים בה אנשים היהודים בכל שבת. פגשו שם יהודים שומרים שבת, שגרו במערות מוגנים במקום בתים, ואיך נגלו אליהם היהודים ונכנסו בדתם. אז הם התגיירו
הכוזרי. נבנימולו במראי. ושבו לירם. מחזיקים בדת היהודים. כלומר, זה לא מספיק לימול. צריך קבלת מצוות. טוב, נכנסו בדתה. צריך גם תבילה. טוב, בסדר, תבלו. לא ניכנס לפרטים. נכנסו לדתה. אז זה כולל שתבלו. תבילה, מילה, קבלת המצוות, ובזמן שיש בית מקדש, קורבן. שבו לירם, מחזיקים בדת היהודים, המלך, וראש השרים, שומרים בסוד את אמונתם, לא לגרום ויכוחים וזעזועים, עד שהתחכמו לגלות הסוד מעט מעט. נהגו בחוכמה רבה וטפטפו את הסוד הזה. ועוד אדם ועוד אדם. עד אשר רבו הרבה הרבה אנשים. התגיירו, ואז פרסמו מצפונם, מה שצפון, מה שהצפינו, את הסוד שלהם, והתחזקו על שאר הכוזרים, והכניסו בדת היהודים. כמובן לא בכוח, אי אפשר לגייר בכוח, אבל שכנעו אותם, והתגיירו כוזרים. והביאו חכמים וספרים מן החצות, אחרות, ולמדו את התורה. זה ברור מבחינה היסטורית שכוזרים, חלק מהכוזרים התגיירו. כמובן לא ידוע לנו אם באו לבמערה וכו' וכו'. אבל יש כוזרים שהתגיירו. יש ערבים. שמים הודעות, עמוד שלם, מיליון דולר, בניו יורק טיימס. ארץ ישראל לא שייכת ליהודים. טוב, היא שייכת ליהודים, אבל היהודים הם לא יהודים. הם צאצאי הכוזרים. אז זה לא מגיע להם הארץ הזאת. אין בעיה. מי צאצאי הכוזרים? אשכנזים. נקים פה מדינה ספרדית, אוקיי? שהעיקר שהערבים יפסיק לבלבל במוח. כשיפסיק לבלבל במוח כבר יסתדרו אשכנזים וספרדים ולבלבל פה. שטויות. גם לא כל האשכנזים הם צאצאי הכוזרים. קבוצה קטנה. אין דבר כזה. גיור קבוצתי. גיור זה מהלך אישי. אדם, ירא שמיים, קשור לתורה, מכל הלב, מכל הנפש, הוא מתגייר. אי אפשר לגייר גיור קבוצתי. כשאומרים, תראה עכשיו יש בארץ 300,000, 400,000 עולים מרוסיה, הם נאמנים למדינה, הם הולכים לצבא, תגייר את כולם בתחת. אבל אין דבר כזה. צריך לקבל מצוות. צריך למול ולטבול, אבל צריך מצוות. תעשה להם הנחה בלי כי אין דבר כזה. וגם אם היה דבר כזה, אתה לא עושה להם טובה. אם הוא מתגייר ולמקה מצוות, ילך לגיינום. אם הוא גוי, הוא חסיד אומות העולם. עוזר לנו, לוחם בצה"ל, יש לו עולם הבא. וזה שאתה מגייר אותו. אם הגיור היחל, אתה זורק אותו לגיהנום. אבל הגיור לא חל, כי הוא לא מקבל מצוות. נכנסו בדתם. צריך להיכנס לתוך הדת. אגב, גם העולים מרוסיה לא מעוניינים להתגייר. בשביל הוא רוצה להתגייר. הוא חושב שהוא יהודי. הוא אומר ברוסיה, קראו לי ג'יד, פה קוראים לי גוי, מה זה פה? הוא יהודי.
בעיניו. אז מה יהיה? עם 300-400 אלף? אל תדאג. הם יורדים מן הארץ. הירידה הכי גדולה מן הארץ זה עולים מרוסיה. למה? לא מוצא חן ביניהם פה, לא מסודר, לא מאורגן, בלגן, תראה את הבחירות, תראה זה. אז הם נוסעים למדינות אחרות. בברלין יש 500,000 יהודים שבאו מרוסיה. הם אוהבים את ברלין, גרמניה, מסודר, מאורגן, יקים. כל היהודים בגרמניה נרצחו, כל הבתי הכנסת בגרמניה, אנשים מרוסיה. חוץ מאחד גרמני, רבע גרמני, זה דברי תורה שלי, רפאל פלאוט מתרגם לגרמנית, יש לו איש קשר בכל קהילה, שולח לו באימייל, שם הוא מדפיס, מחלק בקהילה. איש הקשר הוא גרמני. כל האחרים רוסים. אז הם לאט לאט עוזבים את הארץ. אגב, הבעיה זה לא הרוסים, זה הרוסיות. כי אם הרוסי הוא מתחתן עם אישה יהודייה, הילד יהודי. אבל הבעיה היא אם יהודי מתחתן עם רוסיה, ילד גוי. אבל כמעט כולם הם מתחתנים ביניהם. הם לא מתחתנים עם זה. זה חבר'ה פה, לא. לא רציניים. הם רציניים, מתחתנים ביניהם, יורדים מן הארץ. ואלה שבאמת אוהבים את עם ישראל ואת ארץ ישראל, הם מתגיירים לשם שמיים. לא ללחץ. זה לא 400,000, זה 300,000, זה לא 300,000, זה 150,000, זה הנשים בעיה, זה לא 150,000, כי רובם הם כבר לא בגיל נישואין, זה בגיל נישואין זה 30,000, ובגיל נישואין רובם מתחתנים ביניהם, אז זה כמה אלפים, אני אומר לך, מנפח לי שד דמוגרפי. על כל פנים, גיור, זה מהלך אישי. זה לא קבוצת. גם הכוזרים התרתנו באופן אישי. מי שרצה, התגייר באופן אישי. שרצה התגייר, ברוך הבא, התגייר, צדיק אומות העולם. עכשיו הוא צדיק ישראל, מי שלא רצה לו. הביאו חכמים וספרים מן הארצות ולמדו את התורה. אז רגע, קודם אם התגיירו, אחר כך למדו. קודם צריך ללמוד, אחר כך להתגייר. ככה זה אצל, ככה זה היום. אצל הספרדים זה לא היה ככה. מי רוצה להתגייר, כן, רוצה, גיור. ילמד אחר כך. איך הוא ילמד? קהילה חמה. עופפת אותו, עוטפת אותו. טוב, איך קוראים לזה בצה"ל? נתארגן תוך כדי תנועה. זוכים, הלל הזקן. גיירני על מנת ש... גייר אותו. לא שלח לו לאיזה קורס שנה. הנה, קהילה שומרת. ומה שהיה מגדולתם והתגברם, הם היו מדינה גדולה, כוזרים וגיבורים, על אויביהם, וכבשם ארצות. הם כבשו ארצות, הם לחמו. מוחמד הולך לכבוש כל העולם, לכבוש את רוסיה. הכוזרים עצרו אותם, את הערבים. ומה שנגלה להם מהאוצרות, גילו אוצרות, כסף, זהב, היו עשירים, ומה שיהיה אליהם
אליו צבאה מן הריבוי עד מאות אלפים. אין להם צבא של מאות אלפים. זה הרבה מאוד. אולי פחות. עם אהבתם לדת, מכספם אל בית המקדש, מגעגועים שיבנה בית המקדש, עד שהקימו תבנית המשכן אשר הקים משה. עשו מקט, עשו תבנית. אסור לבנות כלים כמו כלי המקדש. ובמתכונתם לא תעשו כמובן. אבל הם לא עשו כמובן, הם עשו תבנית. אז זה מותר. אבל במכון המקדש, למשל, נכון, יש מנורה במדרגות. אסור לבנות מנורה כמו מנורת המקדש. לא, הם אומרים. זה לא מנורה כמו מנורת המקדש. זה מנורה בשביל המקדש. טוב, מנורה בשביל המקדש. לא נתבקר. אז חנוכיה עם שבעה קנים. אסור לעשות. אבל חנוכה זה שמונה קנים. אבל לפעמים שבת, שבע קנים. אסור. אבל היא לא אותה צורה, לא משנה. דיעבד יוצאים מדי חובה. אז יש הרבה דיונים בפוסקים. הרבה בתי כנסת שיש מנורה עם שבעה קנים. הרב ציודה תירץ, היא מוברקת. אז היא לא כלי. נפתרה הבעיה. יש עוד תירוצים. אם כן, וכבדם את בני ישראל מיוחסים והתברכו בהם. הם מאוד קיבלו את היהודים המיוחסים, כי הם לא מיוחסים הם. הם מזרע הגויים. מאוד כיבדו אותם. והתברכם בהם. כמו שבא בדברי הימים שלהם. ברוך אתה אדוני יחום שלהם. כמובן, כל זה משל ספרותי. זה לא קרה. אולי קרה בערך, קצת יותר, קצת פחות. וכאשר למד המלך התורה וספרי הנביאים, לקח את החבר ההוא לרב, ורבן שוכל ושואל אותו שאלות עבריות. שאלות עבריות. שאלות תורניות. שאלות עמוקות, זה מה שבא בהמשך. וראשית, מה ששאל אותו על השמות והתארים המיוחסים לשם. כי בהתחלה אמר לו החבר, קודם צריך ללמוד על עם ישראל וכו'. טוב, גמרנו ללמוד על עם ישראל. והתגיירנו, ואנחנו עם ישראל. עכשיו אנחנו רוצים לשאול שאלות על השם. מי השם? שאלה עמוקה. על השמות והתוארים לשם. האל הגדול, הגיבור והנורא, העליון, גומר החסדני. ומה שנראה בקצתה מן ההגשמה, אתה מתאר את האלוה, ותוארים גשמיים, גדול, גיבור, נורא. ויחר אף השם. עיני השם משוטטות, הארץ אדום רגליים, יד השם הויה, מפי השם, זה הגשמה, זה לא ייתכן, זה הקושי הראשונה של מלך הכוזר, אחרי זה עבודה זרה, כמו הנוצרים, שיש להם תמונות ופסלים של האל, רואים את האל, וגם אומרים שהאל יכניס, רואים בהתחלת הספר, יכניס בהיריון, אישה אחת,
נשואה, לא נעים, הרדיס אותה להיריון, רק שמע באלהות, זה לא ייתכן. מלך הכוזר הוא מחפש אלוהים, אבל הוא כבר במצב התפתחותי מספיק כדי להבין שאין לו דמות הגוף ואינו גוף ולא נערוך אליו קדושתו. שמות ותוארים, חכם. מה זה חכם? כמה חכם? חכם שלמד? BA, MA, דוקטורט, מה? ומה שנראה בקצתה מן ההגשמה, אם ריהוק דבר זה אצל השכל. השכל אומר, זה לא הגיוני. לא ייתכן שריבונו של עולם יש לו הגשמה. התקדמות. וכן מרחיקה התורה גם כן, דברים מפורשים. בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא ולא ראיתם כל תמונה. ואיש אשר יעשה פסל ותמונה. כך וכך. זה השאלה הראשונה. הגשמה באלוהות, עבודה זרה. ידוע הרמב״ם, מלחמת חורמה נוראה נגד הגשמה באלוהות. אם הוא לא היה נלחם, מי יודע איזה מצב היינו היום? מלחמה שאי אפשר לתאר. כמובן, לא רק הרמב״ם, כולם. רבי יהודה לוי גם, אבל הלוחם הגדול זה הרמב״ם. אמר החבר, שמות השם יתעלה חוץ המפורש, הם תוארים ומידות נלווים לקוחים מהיפעלויות הבריאות על ידו כפי משפטיו וגזירותיו. יש להבדיל בין השם המפורש יודקי ובקי בכל השמות. השם יודקי ובקי, נדבר עליו בהמשך הספר. לא זוכר איפה. אז לא נדבר על שם יודקי ובקי, נדבר על כל התוארים האחרים. הם תוארים ומידות נלווים, מצטרפים. זה לא עצמות הבורא. או, הנה המלך. זה לא המלך, זה המשרת שנלווה לו. הנה הספר. לא, זה לא הספר, זה עטיפה. זה ספרון שקיבלת חינם כי קנית ספר. זה לא עצמותו ידברך. זה נלווה. לקוחים מהיפעלויות הבריאות על ידו. זה נקרא תוארי הפעולה. כשאתה אומר השם גיבור, אתה לא מדבר עליו יתברך. עליו אתה לא יודע כלום. אלא אתה יכול לומר, הפעולה שלו היא גיבורה. זה נכון. הפעולה שלו חכמה. הפעולה שלו נוראה. הפעולה שלו מלאה חסד. אבל עליו יתברך. אני לא יודע כלום. החקר אלוקה תמצא. לית מחשבה תפיסה בכלל. אלא אתה מדבר על פעולותיו. זו פעולה של חסד, זו פעולה של גבורה, זו פעולה של חמלה. כדי לקצר, במקום לומר, האל עושה פעולות של גבורה, הוא גיבור. כמו שאני אומר,
המחשב הזה, הוא עושה פעולות מאוד חכמות, המחשב הזה חכם. המחשב לא חכם, איזה שטויות. האדם תכנת אותו. יש לי פלאפון חכם, מה זה זה פלאפון? ויש לי פלאפון אידיוט. מי יותר חכם? פלאפון חכם, פלאפון אידיוט. ודאי פלאפון אידיוט, אין בו כל מיני תואבה. אז זה לא אומר, מה אתה אומר, טלפון חכם? זה ביטוי, הוא לא חכם. הוא עושה מה שתכנתו אותו. זה לטאטה. באמת, הפלאפון הוא פחות מחכם. וריבונו של עולם הוא יותר מחכם. אבל הפעולות שלו חכמות. כמו שהמחשב, הפעולות שלו חכמות. אבל לא מדובר עליו. עליו אנחנו לא יודעים כלום. אם עליו אנחנו לא יודעים כלום, איך אפשר לדבר עליו? לכתוב ספרים שלמים. אנחנו יודעים על פי מעשיו. דימו אותך, דימו אותך, ולא כפי ישך, וישבוך לפי מעשיך. שיר הכבוד. אנחנו לא מכירים את היש שלך. וכן שיר הייחוד. ממעשיך הכרנוך. משל למה דבר דומה? המלך לבוש, כזה ג'לבי, חסה אותו לגמרי מכף רגל עד ראש. אני לא רואה את המלך. אבל אני רואה שרוול, מה זה ידיים. אז אני יכול לנחש שיש פה ידיים. אבל פי זה לא חייב להיות, אולי זה סתם מקל, לא משנה. אני רואה את לבושיו. אפשר לקרוא לזה מעשיו. אפשר לקרוא לזה לבושיו, השם מלאך גאות לבש. לבש, עוז, התעזר. קושיה. אם אני לא מכיר אותו. רק אני מכיר מעשיו. איך אני יכול לאהוב אותו? ואהבת את השם אלוקיך. איך אני יכול להתפלל אליו? אם אני לא מכיר אותו. אני רק מכיר פעולותיו. מה, אני אתפלל לפעולותיו? זה עבודה זרה. תראה, השמש חמה. ודאי, אסור להתפלל לשמש. אז איך אני יכול להתפלל אם אני לא מכיר אותו? איך אני יכול להתפלל מכל הלב? אז הנוצרים הם מכירים אותו. Oh Jesus, Jesus, איזה בחור, נחמד, הכל, עשה דברים יפים. אפשר לתת לו יד, אפשר לחבק אותו. אמנם הוא מת, אבל אז אפשר היה. רואים תמונה שלו על הצלב עם הראש שמות. אפשר להתפלל אליו. אבל את הריבונו שלנו אתה לא מכיר. איך אפשר להתפלל, איך אפשר לאהוב? תשובה, מה זה קשור? אתה אוהב אותו בגלל מעשיו. פעם המצאתי סיפור על שידוך, באהבה ואמונה. כי הבחורים הם פסיכים. הם רוצים בחורה יפה. רזה, בלונדינית, עיניים כחולות, מה עוד? חיוך בפלסטלינה, לא משנה, הם רוצים בחורה כזו. אז השטחניות על סף התאבדות. אמנם יש פסוק, שקר אכן הבל יופי, שיירת השם יתעלל, הפסוק הזה לא בתוכנית הלימודים. אז המצאתי סיפור. זה הבחור הוא במצוקה. אז הוא כותב באינטרנט, מישהו יכול לעזור לי? איפה פונים, איפה זה? מישהו עונה לו, תפנה שם, שם, שם. מצליח.
עוד פעם יש לו בעיות, מישהו יכול לעזור לי, אותה כתובת, תעשה זה, זה, זה. כל פעם הוא במצוקה עוזר לו. הוא עצוב, מעודד אותו. הוא במשבר, מחזק אותו. הוא צריך עצה טובה, עצה טובה. שלום, איך קוראים לך? מה אכפת לך? נכון. הוא אומר, מישהו יכול להלוות לי כסף? מלווה לו כסף. מתי אני אחזיר? מתי שתרצה. באמת, מלאך, מלאך. אני, והוא מתאהב בבן אדם הזה. הוא אומר, אבל איך קוראים לך? מה אכפת לך? אני עוזר לך. לוחץ, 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 איך קוראים לך? הוא אומר, אני לא לך. אני לך. אני אישה. אז הוא מתאהב עוד יותר, איזה בחורה, איזה בת כמה, בגיל שלו. הוא מתאהב. כי היא עוזרת לו. כל כך עשתה לו חסדים. לא אוהב בה. איך קוראים לך? מה אכפת לך? לוחץ, לוחץ את השם. הוא מתאהב. הוא רוצה להתחתן איתה. הוא לא ראה אותה. הוא לא יודע מי אימא היא, אבל יש לה לב טוב. את מסכימה להתחתן איתי? אני מסכים, אבל אני לא יודע אם אתה מסכים. אני החלטתי להתחתן איתה. נו, יפה מאוד. תשלחי לי תמונה שלך באינטרנט. היא אומרת לי, לא כדאי, אומרת לו, לא כדאי לך. למה? לא כדאי לך. לוחץ, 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 שלחת לתמונה. הפנים לגמרי מעוותות מתאונה. לגמרי. מקבל שוק חייו. אני לא מתחתן איתה. אז אני נבלה. הרי מה זה משנה? זה אותה בחורה, אני מתחתן. לא מתחתן, כן מתחתן. זה. נעשה מטורף. בסוף, אני מתחתן. מודיע למשפחה, מצאתי בחורה, מתחתן, מזל טוב, מזל טוב. מזמינים את הבחורה. ההורים שלה רואים אותה, מתעלפים. מחבש כבד עליו. לא להתחתן. אבל הוא לא אכפת לו. הוא חזק. ותחת החופה. היא אומרת לי, יש לי משהו בשבילך. תסתכל, מה זה? תמונה שלי לפני התאונה. כזה יפה וזה וזה. זה הסיפור. אנשים לא רצו לקבל את הסיפור. אמרו לי, זה משל למה? זה משל לתורה, נכון? היא לא יפה, היא כן. לא, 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 זה לא משל. זה בחורה. טוב. אבל עובדה שהיא התאהב בבחורה. אבל מישהו לא ראה אותה. הוא לא הכיר אותה. אבל היא עשתה לו חסד, ועוד חסד, ועוד חסד. אז זה לא משנה שאתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא, כמו הנוצרים. הוא רוצה לראות. לא צריך. היה יהודי שהתנצר, המשורר הגרמני היינה. בהתחלה, היה יהודי, אחר כך קתולי, אחר כך פרוטסטנטי. הפרוטסטנטים אין להם תמונות, אין להם פסלים של האל. אבל גם הם אומרים שהאל התחתן עם בחורה ונולד ילד. הוא אמר, היינה, בהתחלה לא ראיתי את האל. ידעתי שיש. נסיתי קתולי, ראיתי את האל. ידעתי שאין. עכשיו אני פרוטסטנטי. גם אני לא רואה, גם אין. זה לא מפריע. מה שאתה לא רואה אותו. אתה לא רואה אותו. אתה לא שומע אותו. אתה לא מכיר אותו. כי לא ראיתם כל תמונה. אבל שמענו. עכשיו לא שומעים. וגם אז שמענו, זה לא ששמענו. רמקול, זה שמיעה פנימית, נשמתית. זה לא שמיעה שאפשר להקליט.
זה לא מפריע לתפילה. זה לא מפריע לדביקות. אז לא מכירים. אז מה? יבוא בן אדם עם מסכת ברזל. מי מדבר יפה, נותן שיעורים, עוזר. אתה תתאהב בו. אבל יש לו מסכת ברזל על כל הפנים. מה אכפת לך? אם הוא בלונדיני או לא בלונדיני. אין לנו תמונות של האבות ושל משה. מה, לא ידעו לצייר? ולא ידעו לצייר. מה, אין ציורים של המצרים ושל זה, כל מיני? לא ציירו, למה? לא חשוב, שטויות. יכול גם להזיק. תראה לילד אברהם אבינו לבן, לילד אתיופי, יגיד, אז הוא לא שלנו. אז נראה אברהם אבינו שחור. אז האשכנזי יגיד, לא, אז הוא לא שלנו. נראה חום, שניהם יגידו. לא, נראה אותו לבן לאשכנזי, אבל הוא לא סימפטי. אל תראה תמונות, זה לא חשוב לעשות תמונות. פעם. שמתי תמונה של הרב צודה על העטיפה. נעלם. זה לא. אלה למעלה, כן. אולי חלק, כן. לא. זה מזמן. פה יש, לא נורא. לא, גם נעלם. נעלם. הרב ציטו אמר להוציא את התמונה. לא צריך תמונה, הוציא את התמונה. לא צריך תמונה. זה בסדר. תמונה דמיונית. או, הנה פה מורפל, מורפל. הרב סודה. זה לא חשוב, נראה ככה, נראה אחרת. נתפס לפרטים קטנים וחיצוניים. הקדוש ברוך הוא, אז כל מה שמדברים עליו זה על מעשיו, לא על עצמותו יתברך. עצמותו יתברך אנחנו לא מכירים. דימו אותך ולא כפי ישרה וישבו אותך לפי מעשיך. או המלך, שאף פעם לא ראית את המלך, רק בבגדיו, בפנים, גם על הפנים יש לו מעשיך. יש לו איזה כובע של בבא סאלי וזה, לא רואה. אז מה? אז מה? אבל המלך הזה הוא כזה טוב. ונקרא רחום. כאשר יתקן מצב מי שהיו בני אדם, מרחמים עליו, לא רואה מצבו. ריבונו של עולם מתנהג כמו אדם, שכשהוא רואה חברו, במצוקה הוא מרחם עליו. התנהגותו היא כהתנהגות אדם רחמן. אז במקום לכתוב האל מתנהג כמו אדם רחמן, קיצור, רחמן. כמו המחשב הזה חכם. ומייחסים לשם הרחמים והחמלה. ומיתת המצין הוא רכות נפש וחודשת טבע. ואין זה רב הוא לא יתעלה. זה גם לא אותם הרחמים שיש לנו. אני, מישהו מתחנן, אבא, תקנה לי גלידה, לא צריך. טוב, אני רך, קונה לו גלידה. זה רכות, הוא עובד עליי. הוא עושה לי סחיטה רגשית. כשאני, או אני רואה אדם מסכן, אז אני, הלב שלי נמס, אני עוזר לו. אבל אם הלב שלי לא נמס, אני לא עוזר לו. כלומר, אתה מופעל על ידי רגשות. הקדוש ברוך הוא זה לא ככה. הוא לא רחום במובן שאנחנו
אז למה אתה קורא לו רחום? כי אין לי מילים אחרות בשפה. הוא עושה מעשים שאדם רחום עושה, אבל לא מאותו מניע, כי המניע של האדם זה רכות, והמניע של הקדוש ברוך הוא זה הצדק והאמת המוחלטים. היה צדיק אחד, בעני, אפשר לקבל כסף, הולך, בואי נה, בואי נה, כסף. אמרו לו, למה פעמיים? פעם ראשונה סתם התרגשתי. פעם שנייה, כי צריך. אז אתה מרחל. הכוונה, הלב שלך זה נחמר. קדוש ברוך הוא זה לא כך. לומר שהוא רחום במובן שאתה רחום, זה חירוב וגידוף. אבל הפעולה היא פעולה של רחמים. ואין זה ראו לו יתעלה, אבל הוא שופט צדק, גוזר בעני, בעוני אדם אחד, ואושר אחר, מבלי שישתנה הוא עצמו. ולא ירחם על האחד ולא ירחס על האחר. אתה כועס על מישהו ונותן לו מכות. גם הקדוש ברוך הוא נותן מכות למישהו. אז כותבים הוא כועס. אבל הוא לא כועס. מה זה אתה כועס? אתה נשלט על ידי רגשות עצימים. הקדוש ברוך הוא נשלט על ידי רגשות. אז למה אתה אומר אתה כועס? הוא עושה מעשה שכאשר אדם עושה מעשה כזה, אומרים על האדם הוא כועס. זה תוארי הפעולה. הוא כבר נראה כגון זה ושופטי בני אדם שבאים אליהם שאלות והם שופטים משפט התורה ומזכים אנשים אחרים אנשים אחרים. ויהיה גם שופטים לפעמים. הוא כזה, הוא איש אמת, הוא לא פוסק על פי הרגש. ויהיה אצלם מבחינת פועליו, פעם אל רחום בחנון, פעם אל קנו ונוקם, והוא יתעלה, אינו משתנה ממידה אל מידה. מי ששופט על פי משפטי התורה, הוא שופט דין אמת. ויהיה אצלנו מבחינת פועליו. הקדוש ברוך הוא אצלנו, לפעמים הוא נקרא אל רחום, לפעמים הוא לא נקרא, לפעמים הוא נקרא קנו ונוקם, אבל הוא לא משתנה. השם לא משתנה, אלא לפעמים הוא פועל ככה, לפעמים הוא פועל ככה. כי עליו אני לא יודע כלום. אבל שהוא משתנה, ודאי הוא לא משתנה. הוא אותו אל. אבל הפעולות שלו משתנות. כן. כלומר, הוא שינה דתו. זה מליצה. כלומר, אם אדם היה עושה דבר כזה, היו אומרים על האדם, הוא שינה דתו. אבל זה כתוב לא שינה דתו. הוא רצה ככה, מראש הוא רצה שיהיה ככה, ומראש הוא רצה שאחר כך יהיה ככה. אבל תוארי פעולה, דיברה תורה כלשון בני אדם. אם אדם היה עושה דבר כזה, היינו אומרים על האדם הזה, הוא שינה דתו. אבל השם לא משנה דתו. עד כאן היום, וחסדי השם עלינו.